התקיים דיון לדעת הערר הארצית בהתנגדויות לבניית מתחם קדם בירושלים. במתחם המקום מקרוב היכל התנ״ך, מין מוזיאון שיוקדש למקרא ולגיבוריו. הערר מגיש ערעור עמק שווה, טוען שהערכה היחד פלסטין. אנחנו אומרים שלום ליונתן מזרחי מהארגון שהגיש את הערר. שלום. אנחנו אומרים שלום גם לאורי חלפון מתנועת אם תרצו. אנחנו לא טענו שהקרקע של הפלסטינים, זה הטיעונים שלנו. הטיעונים שלנו מבססים על העניין הארכיאולוגי. הם כשווים מתעסק בארכיאולוגיה, בארכיאולוגיה בסכסוך, והטיעונים שלנו מבססו על שהמבנה הזה בעצם פגיעה, הולך לפגיעה שרידים ארכיאולוגיים שנמצאו שם במהלך החפירה. בעלות הקרקע וכולי, זה לא שהקרקע, לא עשה הקרקע בכלל, אבל זה לא שאנחנו. זה לא שטח שבמשך הרבה מאוד זמן היה בו מגרש חניה? כן, זה נקרא חניון גבעתי, ובעצם מ-2003, ברצף מ-2007, שיטה של חפירות ארכיאולוגיות. כלומר, יש פה עניין פלסטיני, יש פה עניין של ערכים ארכיאולוגיים. לא, יש פה, מדברים על ירושלים, כן. אנחנו מדברים על לב-ליבו של הסכסוך הישראלי פלסטיני, אלא כשאין פה פלסטיני, יש סילואן כבר פלסטיני. מכיוון שהאדמה קטן, כל קרוב ללב, כל קרוב ללב, אנחנו מדברים פה על השער שממנו כן נכנס לכל, לא שער האריות, לא שער שכם. אנחנו אומרים, בכל זאת אזור, מה יותר טבעי משיהודים במדינת ישראל, בירושלים, יקים מוזיאון שעניינו אך. תראה, דבר ראשון, אתה מדבר על השער כותל, הגישה כותל, שער האשפות, כמו שאמרת, מהרוב היהודי, זה שני הדרכים המרכזיות, גם שער יפו, אבל באמת אתה אומר. המבנה הזה, להבנתי, דבר לא טוב, הוא אמור לשרת את ה... את השער הזה, זאת אומרת, השער גם כשלעצמו, יש שבעה שערים לעיר העתיקה. הבעיה המרכזית היא שהולכים לנות מבנה על תל ארכיאולוגי, עם הרבה מאוד שרידים ארכיאולוגיים, ולטענתנו, הבנייה הזאת, דבר ראשון, היא תפגע עוד יותר בעתיקות, לא צריך להיות שם משהו מבנה. ואם רוצים לבנות את היכל התנ״ך, כמו שהייתה הממשלה כבר לכמה ממשלות, יש הרבה חלופות הרבה יותר נכונות מאשר לבנות על שרידים ביזנטיים, רומיים, מוסלמים, דים, אחרים. זה פשוט לתפיסה. זה באמת החשש שלכם. החשש שלכם הוא לא פרטי אלא ארכיאולוגי מובהק. לא, רגע. שוב, אנחנו מדברים במקום מאוד מאוד פוליטי, מאוד מאוד בלב ליבו של הסיפור. השאלה היא האם התחברות לערכים קדומים של שני העמים האלה, של שני העמים האלה, אתה רואה בהם אך ורק סכנה והם לעולם לא הזדמנות? לא, דבר ראשון, יש עניין פוליטי, אבל אני רוצה להגיד שדווקא ארכיאולוגיה זה כלי לתפיסתנו שללא ספק לחבר את שני העמים. זאת אומרת, סיפור היסטורי של אלפי שנים ששני הצדדים יכולים להתחבר אליו. אם שני הצדדים הסכימו לכבד את אמיתת רעהו ולא להגיש אותה. בסדר, צריך להתחיל איפשהו. אבל זה ישעיה. צריך להתחיל איפשהו, אבל לבנות מבנה שיתחם בארכיאולוגיה במשהו סגור, זה היה בעיקר בערר, ועל זה אנחנו מתנגדים. נכון שיש לנו גם ביקורת, המבנה הזה הוא הולך לשרת את עמותת עיר שפועלת בסימן, וגם לדעתנו העמותה הזאת לא אמורה בכלל לנהל את עיר דוד, זאת אומרת, עמותה פרטית אמורה לנהל את שער ארכיאולוגי. זאת אומרת, לא, זאת אומרת, כשאתה אמרת בעניין פוליטי, הכל פוליטי. חלפון, תנועת תרצו. נעים. עמדתכם בעניין הזה. אני, העמדה שלי זאת, אני מעל פה טרקטור בהר הבית, ואני שואל, איפה הייתה עמותת עמק שווה כשהרסו עתיקות בהר הבית? למה אז לא הוגש איזשהו ערר? יש פה ציטוט. מי מממן את העמותה הזאת שידידים הגיע ממנה? זה ממשלת נורווגיה וממשלת אירלנד. אם יש להם בעיה עם הריבונות של מדינת ישראל על ירושלים, למה לא נמצא פה השגריר הנורווגי שלי או שגריר אירלנד שיבוא ויגיד לי, יש לי בעיה עם זה שאתם בונים בירושלים? עכשיו, מציג את זה יפה מאוד, מדובר בטענות ארכיאולוגיות, יש שם הריסות, עזוב שכבר סיימו שם את בנייה, כן? את החפירות. את החפירות, כן, הבנייה עוד החלה. בסדר, אז אני רוצה שמי שהיה פה מולי ומעלה את הערר הזה, היה רשות העתיקות ולא איזשהו ארגון שאומר את זה באופן גלוי, שהוא בעצם נגד הכיבוש המתנחלי בירושלים. מה זה ירושלים? ירושלים זה סלע קיומנו פה, במדינת ישראל. אין לי ריבונות לבנות בירושלים, מה הזכות שלי ללכת, אני לומד באוניברסיטת תל אביב, מה הזכות שלי ללמוד שם על שייח' מוניס, מה הזכות שלי? זה בעצם, יש פה תפיסה פוסט מודרניסטית, פוסט ציונית, שאנחנו נטע זר פה במדינת ישראל, שאנחנו עם כובש, שאנחנו באנו ולקחנו שטח שלא שייך לנו, ואנחנו עושים בו אחרי זה מה שבא לנו, ומי שמשתתף בזה, מי שעומד מאחורי זה, זה ממשל באירופה,
וזה העניין האמיתי, לא עם הארכיאולוגי ולא כל מיני טוענות כאלה ואחרות. יש אדם שבא הפלסטינים ישמחו שאנחנו נבנה בו? דבר ראשון, העניין כאן לא מדויק לגבי בנייה, כי אנחנו כאן מערבבים שני תחומים לדעתי. יש עניין של בנייה, ואני מאמין שהיית יכול להביא הרבה מאוד אנשים שידברו איתך. בעד בנייה בתכונת רמות או גיל, שכונות אחרות וכו'. אנחנו מדברים כאן... ויש פה מוזיאון, ויש פה עניין של ירושלים ההיסטורית. ירושלים ההיסטורית, בתפיסה שלנו, היא צריכה יחסה. גם מבחינת פוליטית, גם מבחינת הצורך לבנות, וכאן אולי אפשר להגיד דווקא משהו לאנשים, הצורך לבנות כל כך הרבה ולהשתמש בארכיאולוגיה ועליה לבנות וכו', היא בסוף פגיעה בירושלים כעיר מורשת וכעיר היסטורית, שלא יעזור, היא חשובה לכולם. הפגיעה היחידה שדברים כאלה עושים זה בעצם פגיעה בריבונות ישראל וזה חתירה תחת הדמוקרטיה הישראלית. זה מה שקורה פה בחסות הדמוקרטיה הישראלית. תודה רבה לכם על מזרח מר חלפון. אחרי יומיים מוזעים ודביקים במיוחד, מלווים ב-40 מעלות. בשעות האחרונות כולם מרגישים קצת יותר נעים, נכון? אז מה קורה בסוף השבוע הקרוב ומה צפוי? שלום לחזאי.